טל ברקוביץ' הייתה בת 17 כשעברה תאונת דרכים קשה. היא איבדה אז את שתי רגליה. נערה בתחילת חייה שהבינה שלא תוכל ללכת עוד. יש כאלו במקומה שהיו נשברים, ויש כאלו שהופכים אסון לקריירה אולימפית. סיפור על ספורטאית עם כמה תובנות על החיים, הכתבה של רותי שילוני. להוכיח לעצמי שאני יכולה להגשים מה שמתחשק לי למרות שאני רגליים. היום אני פשוט נהנית כל יום. אני נהנית כל יום לעבור את הגבול של עצמי שאני אצליח כל יום יותר, וזו זכות ענקית. כבר יותר משנה פסקל מתאמנת לאולימפיאדת הנכים בלונדון. אופניים בבוקר, חדר כושר בצהריים. יש. המטרה של האימונים האלה פשוט להפוך אותי לגורילה. גורילה קטנה. הקטע שאני בינתיים רק אורנגוטן לאט לאט. היא בת 44, אם לשתי בנות. כבר שנים חיה. מאולימפיאדה לאולימפיאדה. ב-92 התאמנתי לברצלונה, אבל פרשתי כי לא היה לי מספיק כסף והייתי חייבת לעבוד. אז התאמנתי לבייג'ין בגיל 40 פתאום. אז התאמנתי ובאמת נסעתי ועשיתי תוצאות טובות. עכשיו אני מתאמנת ללונדון ואני אהיה על הפודיום. כשפסקל אומרת שהיא תהיה על הפודיום, כל מי שמכיר אותה יודע שהיא תעשה הכל כדי להיות שם. עניין של אופי, אבל בעיקר של החלטה, שקיבלה באותו בוקר כשהייתה בת 17. היא גרה בפרוור של פריז, בחוץ היה מושלג. אותו בוקר היא מיירה לרכבת, הרציף היה כפור. היא רצה, החליקה, נפלה אל הפסים. גלגל בא וחתך לי את שני הרגליים. הכי פשוט בעולם. אז זוכרת עד היום את ה... את השחור הזה של התחתית של הרכבת מעל הפרצוף שלי. הרכבת נסעה לה, הרמתי את הראש. זהו, הבנתי. אני חתוכה לשתיים. שזה בצד אחד פחד למות, ובצד שני פחד לחיות. אין שם מצב נוח. 40 דקות שכבה לבדה בשלג על הפסים, בתחנה הריקה והנידחת, עד שהגיעו נוסעים שחילצו אותה. אז החלה ההתמודדות השנייה עם המציאות החדשה. פעם ראשונה שראיתי בחור קטוע שני רגליים, אמרתי, וואו, איזה משונה זה. תשמעי, זה היה רגע, כאילו, לא יכלתי לנשום. ואז אמרתי לעצמי, פסקל, זה מה שיש. זה לא יצמח לך. את לא לטעה. זה לא צומח. ככה זה. הלאה, כיסה לסיבוב, אז גלגל ראשון, אז גלגל ראשון. גלגל ראשון, חזק. שנה בלבד אחרי הפציעה הגשימה חלום עלתה לארץ, התנדבה לצבא, הלכה לאוניברסיטה, על הפרוטזות ויתרה כי הרגישה איתם נכה. בכל השנים האלה המשיכה לעשות ספורט מכל הסוגים. זה הרבה עבודה, זה הרבה זהה, זה הרבה מאמץ, זה הרבה כאבים. אבל זה כיף. הלאה. היי. מה העניינים? בסדר. זהו, אחרי האימון, בסדר? כן, מצוין. מיד אחרי האימון היא מוצאת זמן גם לחברים מעמותת אתגרים שעומדים מאחוריה בדרך ללונדון. לפני האולימפיאדה יש להם מסע אופניים, גלגלים של תקווה להרים. ועוד שבועיים. אנחנו יוצאים מפה ממזרע. הולך דרכם פה עם 5,000 איש שעובדים אחריי לטור של 5 קילומטר. המסע הכי גדול בארץ, דרך אגב. בלונדון היא תתחרה כאמור באופניים, ובייג'ין התחרתה בכלל בחתירה בסירה. חוץ מזה אין ספורט אתגרי שלא עשתה. לפני 8 שנים החליטה שהיא גם רוצה ללמוד טיפוס. אז לקחו אותה להכי טוב, לאמן נבחרת ישראל בטיפוס.
רצתה לטפס וזה, אז ראיתי אותה. ראית אותי, ואז אמרתי לה, זוזי מהכיסא, אני רוצה סיבוב, כאילו. ראיתי אותה, אמרתי, כאילו הרגשתי כאילו שנצמדת לכיסא גלגלים, שאני לא יכולה לזוז כזה, כאילו. אבל לפני הסיבוב היה חיוך מיליון דולר. אני הייתי אחרי פרידה כואבת, הוא היה בכלל יוצאים כל מיני דוגמניות, בלונדיניות עם רגליים ארוכות, דומות לי שתי טיפות מים. לקח לנו זמן, ממש ככה, להגיע למסקנה שאין לנו ברירה. וכמה היית? 26. יותר. שבע. מאז הם ביחד מגדלים שתי בנות בתל אביב, והוא מטפס מקצועי, היא עובדת כבימאית דוקומנטרית, ולא מפסיקה גם להתחרות. הם רוצים בארץ, עוד הייתי בהתחלה מצטרף, אבל עכשיו כבר. למה? צריך למצוא בייביסיטר, צריך לקום מוקדם. אני התומך, אבל אני נותן לה את המעטפת הביתית שהיא צריכה בשביל לעשות את זה. מבשל לי סטייקים, אני צריכה הרבה בשר, הרבה חלבון, הוא עושה לי על האש. תראה, יכול להיות אם הייתה לי נכות יותר קשה, אז באמת שיכול להיות שהייתי מקלטת הרגע, אני לא פוסלת את זה, אבל נתנו לי את האפשרות הזו להיות עדיין סוג של קוף כזה שאני קופצת בזה, זה לא נראה יפה לפעמים, כן? אני יורדת מהכיסא גלגלים, עולה לכיסא גלגלים, עושה פה, עושה שם וזה. קופל אותך? אני למדתי איך שזה נראה, זה לא צריך לעניין אותי. וזי, אם הייתי אמא מאוד גדולה, שמנה כזו וזה, תכלס אני חושבת שהייתי יכולה לעשות פחות דברים עם הילדות שלי מאשר בלי רגליים. בלי אור, בלי פר. אני אגיד לך, זה מרזב נורא, אבל בשבילי הרגליים זה לא מעניין. כאילו, אין רגליים, יש רגליים. אני 27 שנה בלי רגליים, אני יותר זמן בלי רגליים מאשר עם. שכחתי מה זה, אל תיתנו לי רגליים, מה אני אעשה איתם? אין לי מושג, לא יודעת. אולי חוץ מללכת, כן, זה חשוב, אבל מה? אחרי יומיים עם פסקל אתה מבין שזה אמיתי, לא רק קצב החיים המטורף, אלא גם ההשלמה. השאלות מה היה קורה אילו או למה דווקא לי, בכלל לא קיימות בלקסיקון שלה. אולי כי יש לה באמת כל כך הרבה, גם אם היא משקיפה על זה, עם נקודת מבט אחרת משלנו. אני הבנתי שבחיים שלנו, גם אם אנחנו עושים תוכניות ארוכות טווח, ומה יהיה עוד 3 שנים, עוד 5 שנים, ומשכנתה, וילדים, וחתונות, ועניינים, ומה לא, זה לא משנה. מה שמשנה זה הרגע. הרגע הזה, והנה הרגע הבא. מי שלא יודע לחיות את הרגע, פספס הכל. פספס הכל.